אנחנו נמצאים חודש לבחירות. לא בחירות פעם ראשונה, לא שנייה, אלא בחירות שלישיות, לבחור לנו מנהיג. גם בפרשת השבוע, פרשת יתרו, משה מחפש מנהיגים לעזור לו לשפוט את העם. משה יושב על העם מבוקר ועד ערב, והנה בא אליו יתרו חותנו, אומר לו, לא טוב הדבר שאתה עושה, אתה צריך להתחכם, להביא עוזרים, להביא מנהיגים ביחד איתך. ואיך מזה מי זה מנהיג? אומר לו יתרו, תבחר אנשי חיל. מוסיף עוד תכונות, אבל בעיקר אנשי חיל. והמפרשים מתמודדים עם השאלה, מה זה ומי זה איש חיל? רש"י, גדול המפרשים, אומר, מה זה אנשי חיל? אנשים עמידים, עשירים, שלא צריכים לחפש חנופה או עזרה בכסף, כנראה למנוע שחיתות. הרלב"ג, רבי לוי בן גרשון, אומר, מה זה אנשי חייל? אבירי לב, אנש... אנשים עם פרופיל ביטחוני, חזקים. אולי מזיעה אברבנאל, אולי שמר ירמסו את כל מי שתחתיהם מתוך אבירות הלב שלהם, הם גם סוג של רזומה של איש חייל. אז מצד אחד רש"י, אנשים עשירים, מצד שני הרלב"ג, אנשים עם פרופיל ביטחוני. אחד שלא יפחד, ינהיג את העם. והמלחמות, והשני, שלא ייכנס לשחיתות. מצד שני, יש לנו זוג מפרשים שמחפשים תכונות ולא רזומה. אבן עזר אומר, כוח לסבול, כוח הסבל. אם אתה מנהיג, יש המון מטלות עליך. אתה צריך להיות מסוגל לסבול, ללכת הלאה, גם תחת מתקפות, גם תחת נטל כבד. האהוב עליי זה רבי יוסף בכורשור. אומר רבי יוסף בכורשור, מה זה אנשי חייל להציל השוק מיד עושקו. פירושו בלשון מודרני, אמפתיה. מנהיג איש חייל זקוק לאמפתיה בשביל להנהיג את הציבור, בשביל להנהיג את עם ישראל. אמפתיה. לא מפתיע לגלות אם כן, שגם בספר רות, כשרות המאהביה חוזרת משדה מואב עם נעמי חמותה, שזה עתה איבדה את בעלה ושני בניה. מה מגלה רות, אותה אשת חיל, כלפי חמותה? אמפתיה. עמך עמי, אלוהייך אלוהי, לאשר תלכי אלך. אני איתך לאורך כל הדרך, לעזור לך להציל אותך. ואחר כך היא יוצאת לשדה, לעזור לה כלכלית, ובועז רואה אותה ואומר, כולם יודעים שאשת חיל את. חיילת. למה? כי היית אמפתית. האמפתיה הנשית של רות לא רק משתקפת מגילת רות, אנחנו רואים את האמפתיה הזאת וגם בכוח הכלכלי, בשיר שאנחנו שירים כל ערב שבת, אשת חיל מי ימצא. מה זה החגור נתנה לכנעני? אמפתיה. מה זה סדין עשתה ותמכור? יכולת כלכלית. אנחנו מגלים באישה גם את האמפתיה, גם את הכוח הכלכלי, והתעמידה האיתנה על המידות של הבית. והמידות של עם ישראל ככלל, שלא במפתיע, אם המלכות זאת רות המואביה, האישה שגילתה אמפתיה, שעשתה גם כלכלית לביתה ולבית בועז ולבית חמותה, היא פרדיגמה של המלכות, של ההנהגה בעם ישראל. לקראת הבחירות עלינו לשאול שאלות מאוד מאוד קשות. מי המנהיג או המנהיגה שאנחנו רוצים לעם ישראל לעשורים הבאים. אנחנו צריכים לתבוע אנשי חיל. לא רק תכונות רזומה למנוע שחיתות או להיות אביר לב במלחמה, אלא תכונות אופי. הכוח לסבול, הכוח לקחת את העם על הכתפיים, אבל בעיקר, בעיקר להציל השוק מיד עושקו. לגלות אמפתיה לזולת, לגלות אמפתיה לעם. זה האנשי חיל. או הנשותך האלה שאנחנו מחפשים במערכת בחירות הבאות עלינו, שנקווה לטובה. שבת שלום.